אמרתי את זה בתחילת הקורונה. אני רוצה להגיד לכם פה משהו, יוסי. אנשים נופלים היום כמו זבובים ברחובות ולא מי, לא מהקורונה. אנשים בגיל 30-40 דום לב, צעירים, עושים ספורט, נופלים כמו זבובים ברחוב. אנשים שיוצאים בבוקר לעבוד, באמצע נסיעה מקבלים דום לב ברכב, מה שלא היה בחיים. אחוז התמותה של ישראל 2022 הוא גבוה פי כמה מכל שנה קודמת, ולא מקורונה, מדום לב. מטורף. אדם יוצא מחוצה, הוא לא יודע אם הוא חוזר הביתה, אם הוא מגיע לעבודה בכלל. איך אדם יעמוד בניסיונות? הבן שלך, עדי, נסע לארצות הברית, עם ילדה חיה בידיים, חזר עם ילדה בידיים בתוך ארון. איך אדם יעמוד בניסיונות האלה? אז הוא נכנס לשעה של רוח, הוא לומד אמונה, יוסי. הוא לומד אמונה. הוא לומד לדעת של כל דוד רחמנה לטב אביד, הכל קורה לטובה. לכל דבר יש סיבה, עילת העילות, סיבת הסיבות ושליט על כל העולמות. אנחנו לא יודעים להסתרות דרכי האל, אנחנו לא יודעים. עכשיו, בן אדם יכול להיות האדם הכי גדול בעולם, יוסי, הכי גדול. יכול להיות לך האדם הכי מעולל בעולם, יכול להיות לך שחקן קולנוע, זמר, יכול להיות לך שחקן כדורגל, גדול, ענק, שבענקים. יכול ליפול בשנייה באמונה. בשנייה אחת ליפול באמונה. שתבין, אנחנו מדברים, היום אנחנו פה מדברים, יום שני היום. אשדוד. משבת האחרונה עד היום, 17 נרצחים היו במדינת ישראל. 21 מתאבדים. בירושלים אתמול שתי התאבדויות בתלייה, בבת ים אחד, ראשון לציון. בטבריה פעמיים, אתמול רק. היום התקשרה אליי מישהי, חברה טובה של המשפחה. היא עובד באיזה מקום שהמקום הזה מייצר שם קרמים, סבונים מיוחדים. כמו ללין וכאלה, יש עוד כמה חברות בארץ שעושות את זה. עשו אצלם ניקיון, פיתורים. איך זה נקרא לפני? שימוע, נכון? עשו שימוע וזה. ביום שישי עשו שימוע לאיזה בחור, פיתרו אותו. אבא לחמישה ילדים. אתמול תעלה את עצמו בפרגולה בבית. אצל ההורים שלו. עכשיו הוא הלך לאיזה סטנדאפ, מאור, מבסוט. הולך לאיזה הופעה, מבסוט. הולך לאיזה סרט, מבסוט. הולך לאיזה בר, מתפנק בכמה כוסיות, מבסוט. אבל אחרי דקה שאתה יוצא משם, אתה חוזר למציאות. כי מה שהיה שם זה דמיון זמני. ומה מחזיק את המציאות? רוחניות. כי אם אדם מתחזק ברוח, הוא חזק מול הגשם. הגשם יורד עליו בזלפות, אבל יש לו מטריה. לכן אומר הרב שלמה וולבה, חייב אדם להתמיד ולהכניס לגופו רוח. שהרי הרוח היא זו שמגנה ומצלה ומחיה את האדם.